היי, שלום, שמי אתי קרסקס, אני מורה לגיאוגרפיה, אדם וסביבה במקיף זין באשדוד. חשבתם פעם איך אתם קמים בבוקר? מה הפעולה הראשונה שאתם עושים? מרתיחים את המים, מוציאים את הטלפון מהמתן, מוציאים את הכביסה מהמכונה. בקיצור, הרבה מאוד פעולות אנחנו עושים, אבל הן בזכות בעצם מה שאנחנו קוראים לזה מקורות אנרגיה. האנרגיה היא בעצם חשמל. שמיוצר באמצעות מקורות טבע שונים. היום אנחנו נדבר על סוגי מקורות הטבע. בואו נתחיל. אז מה נלמד היום? אנחנו נלמד בעצם מהו משאב או מקור אנרגיה מתכלה, מהו מקור אנרגיה מתחדש, תפרוסת מקורות האנרגיה בעולם וגם בישראל כמובן, מהן ההשלכות הסביבתיות של השימוש במקורות האנרגיה הללו. ולבסוף תקבלו את זה מסימונת קטנה. יאללה, יצאנו. נתחיל בעצם עם מקורות האנרגיה המתכלים. מה זה בעצם מקור אנרגיה מתכלה? זה מקור שהוא בעצם טבעי, אבל במשך הזמן השתמשנו בו יתר על המידה, ניצול יתר, או כל שנה או הרבה מאוד שנים, ולמעשה הוא בעצם הולך ונגמר מהעולם. בואו נסתכל על מקורות האנרגיה שקיימים לנו. ואני אשאל אתכם חידה, איזה מקור אנרגיה לדעתכם הוא הנפוץ ביותר? האם זה הנפט? האם זה האנרגיה הגרעינית? האם זה הפחם? או האם זה הגז הטבעי? אז מה אתם אומרים? בואו נראה ביחד. אנחנו רואים פה תרשים שמתאר לנו בעצם את צריכת האנרגיה בעולם. המוביל בעצם במקורות האנרגיה בארצות הברית כרגע הוא נפט. ואנחנו נראה בעצם שהעץ משחר ההיסטוריה והפחם היו בעצם מקורות האנרגיה העיקריים, ולמעשה לאט לאט עם השנים, עם השכלולים בטכנולוגיה, עם ההתקדמות ברמת החיים, למעשה אנחנו רואים מקורות אנרגיה נוספים, כמו הנפט, כמו הגז הטבעי, כמו אנרגיה גרעינית שמופקת מאטום האורניום, וכמובן פצלי שמן שעליהם נדבר בהמשך. תזכרו, יש אותם אפילו אצלנו. אם נסתכל על שימוש האנרגיה בעולם, אנחנו נראה שיש בעצם עלייה בשימוש של המקורות השונים, גם בנפט, גם בפחם, גם בגז הטבעי, דבר שבעצם מסביר איך רמת החיים עולה. ההורים נוסעים במכונית, המפעלים ממשיכים לייצר את הבגדים שאנחנו לובשים, את הנעליים, את הפלאפונים שאנחנו מחליפים כל הזמן, בשביל זה אנחנו צריכים אנרגיה, והחשמל כמובן שאי אפשר להסתדר בלעדיו. אז הנפט, נתחיל עם הנפט. הנפט הוא בעצם משאב מתכלה, מה שאנחנו קוראים לו פוסילי. פוסילי זה בעצם מאובן כי הוא נמצא בעצם בתוך האדמה. יש לנו אנימציה שמסבירה איך בעצם הנפט הזה נוצר. אז אנחנו נתחיל בעצם עם המשאבי אנרגיה המתכלים. כמו שאמרנו, משאב מתכלה הוא משאב טבעי, שברגע שמשתמשים בו יותר מהרגיל, הוא בעצם הולך ונעלם. הוא בעצם נוצר לפני הרבה מאוד שנים, לא שנה ולא שנתיים, אלא אלפי ומיליוני שנים. נתחיל בעצם עם הנפט. הנפט הוא מה שנקרא דלק פוסילי. דלק מאובן שנמצא בעצם במעמקי האדמה, או בים כמובן. אנחנו מדברים בעצם על מספר שלבים שהנפט נוצר. בשלב הראשון אנחנו נראה בעצם אותה סביבה ימית. בעלי חיים, השלדים שלהם, שבעצם ברגע שהים נסוג או בתוך הים עצמו, בעלי החיים שקעו ויצרו בעצם שכבה של סלע. לאחר מכן, שכבת הסלעים הזו התעדקה יותר, ובעצם הייתה הפרדה בין המים, הגז הטבעי והנפט. בשלב מאוחר יותר, הנפט בעצם מוצא את אותו סלע שבו הוא בעצם קלו, אנחנו מדברים על מה שנקרא כיס סלע, ושם בעצם מצטבר למה שאנחנו מכנים מלכודת נפט. יש בעצם מספר מלכודות שונות, ואנחנו לא נדון בהן כרגע. בסמוך לנפט אפשר גם למצוא גז טבעי, תכף נראה בעצם איפה יש אותו גם בארץ וגם בעולם. מבחינת תפרוסת הנפט בעולם, אנחנו רואים באמת במפה העולמית, יש לנו באזור קנדה, מה שנקרא אמריקה הצפונית, יש לנו בצפון אמריקה הדרומית, יש לנו באזור ברית המועצות לשעבר, וכמובן יש לנו מאגר עצום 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 פה, קרוב אלינו, אבל לא בדיוק אצלנו, במזרח התיכון. אוקיי? מה שאנחנו מכנים מדינות המפרץ.
יש לנו פה שתי טבלאות. אפשר לראות בעצם דרך הטבלאות הללו שיש לנו מצד אחד את יצואנויות הנפט, כלומר אותן מדינות שמייצאות את עיקר הנפט, ומהצד השני יש לנו בעצם את המדינות שהן יבואניות הנפט. זאת אומרת, מי בעצם צורך את הנפט? ואם נסתכל בעצם, ערב הסעודית, שהיא המדינה העשירה ביותר בעולם במאגרי הנפט שלה, והיא נמצאת באזור מפרץ הפרסי במזרח התיכון, היא למעשה יצואנית הנפט הגדולה בעולם. אבל היא לא באמת יבואנית, זאת אומרת, היא לא זו שצורכת את עיקר האנרגיה. אנחנו נראה שבעצם עיקר המדינות שמייצאות הן המדינות העשירות בנפט, אבל לא בהכרח הן גם הצורכות אותו. כיוון שמי שצורך אותו בעיקר הן מדינות מפותחות, כמו אירופה, ישראל, מערב ארצות הברית, אוסטרליה ואירופה בכלל. המסקנה באמת שאפשר לראות, כמו שאמרתי, שהסיבה היא בעצם שבמדינות המפותחות אנחנו צורכים את האנרגיה, את החשמל, לשרפה של דלקים, לתחבורה, למפעלים, ובכלל לייצור כל מה שאנחנו משתמשים בחיי היום-יום שלנו. אפשר גם להתייחס לשינויים במחירי הנפט. אנחנו יכולים לראות שבמשך השנים הנפט, ככל שהביקוש אליו גדל, כך בעצם המחיר שלו עולה. אבל לפעמים יש גם היצע, מה שאנחנו קוראים בכלכלה ביקוש והיצע. המחיר בעצם משתנה בהתאם לדרישה שלו, בהתאם למאגרים שמתגלים. יש מה שאנחנו קוראים לזה מדינות אופק. אותן מדינות, בעיקר מהליגה הערבית, שמשתייכות, וכמה מדינות מאמריקה הדרומית, שבעצם הן אלה שקובעות את מחירי הנפט, ויוצרות בעצם איזשהו קרטל של נפט, והן אלה שקובעות מה יהיה המחיר, איך נייצא, למי נייצא וכמה. בואו נדבר רק איך הנפט הזה, עם כל מה שהוא עוזר לנו לחיים הנוחים שלנו, כמה הוא באמת פוגע בסביבה. אז באמת השרפה של הנפט מייצרת את הפחמן הדו-חמצני, את ה-CO2, שכולנו יודעים שהוא בעצם גז חממה, והוא מפרק את האוזון, את האוזון הטוב, ומעלה את ההתחממות הגלובלית, ולפעמים גם אנחנו רואים אסונות אקולוגיים מאוד מאוד גדולים. מי שזוכר את מפרץ מקסיקו, הדליפת נפט הגדולה, או במלחמת המפרץ, כשאיראק שרפה בארות גדולים של נפט, בארות גדולות של נפט בקווייט, אז קורמורנים ובעלי חיים נוספים פשוט נכחדו, ויצר סביבה אקולוגית מאוד מאוד פגועה. הזיקוק הזה כמובן יוצר פסולת מאוד רבה. יחד עם זאת, הנפט כן מנוצל בהשוואה לפחם, שתכף נדבר עליו, אפשר לנצל את הנפט במקסימום תוצר. כמובן, ההובלה שלו, השימוש בו, מגבירים את הפגיעה בסביבה הטבעית. אבל למרות הנזקים, אנחנו לא יכולים לוותר על זה, אתם יודעים. אנחנו רוצים לנסוע ברכב, ואנחנו רוצים לטוס, ואנחנו רוצים להתלבש, ואנחנו רוצים את הפלאפון הכי חדיש, ואנחנו רוצים הרבה מאוד מוצרים שבעצם מצריכים את השימוש באנרגיה. ולכן קשה מאוד לוותר גם על העניין הזה של שימוש בנפט. אז הריבוי הטבעי והעלייה המתמדת ברמת החיים או גידול האוכלוסייה, הם אלה שבעצם מניעים את השימוש בנפט כל הזמן, תוך חיפוש כמובן אלטרנטיבות שנדבר עליהן בהמשך. כמובן, אי אפשר להתעלם מהנושא של אינטרסים כלכליים, אתם יודעים, אם למדינה יש נפט, היא רוצה בעדו לקבל כסף, היא יודעת שבעזרת הנפט, הכסף הזה, היא בעצם משקיעה אותו בתשתיות, בחינוך, בריאות לילדים שנמצאים שם, התמ"ג של המדינה עולה, זאת אומרת, כל הדברים האלה יכולים באמת להשפיע, והאינטרס הכלכלי הוא דווקא לא להפסיק להפיק את הנפט, אלא לייצר כמה שיותר. המשאב המתכלה השני, או מקור האנרגיה המתכלה השני, הוא הפחם. ראינו שהפחם הוא קצת יותר עתיק מהנפט, אבל למעשה הוא גם מזהם יותר מהנפט. ולכן במקומות מסוימים בעולם הפסיקו בחלק מהשימוש, ואפילו גם פה אצלנו בארץ. אפשר לראות תחנות הכוח. תחנות הכוח של אשקלון וחדרה מונעות בעצם מפחם. ואפילו התושבים באשקלון הצליחו למחות תוך כדי עצומות, כדי לא להקים את התחנה הזו של פחם, כיוון שהפחם בשריפה שלו יש לו המון המון אבק, והעובדה שהוא נערם במסוע הפחם בסמוך לנמל או בסמוך לחברת החשמל לתחנת הכוח, בעצם האפר הזה מתפזר, יושב על אנשים בכלי הנשימה וגורם בעצם למחלות רבות. בנוסף, אין למדינת ישראל את הפחם, ולכן היא נאלצת לייבא אותו.
והשריפה שלו גורמת להרבה מאוד נזקים סביבתיים. בדומה לנפט, גם שם הוא פולט את הפחמן הדו-חמצני, ושמפרק את האוזון, פגיעה בסביבה שלנו ובכלל. כמו שאמרתי, הקריאה שלו גם גובה מחיר לפעמים של נפש, אבל בעיקר מחיר סביבתי. ההובלה שלו מאוד יקרה, והיא מדינה כמו אצלנו, שאין לנו ואנחנו נאלצים לייבא אותו, לכן זה מצריך אותנו בחיפוש אחר חלופות. הגז הטבעי, נכון, הוא מתקלה, אבל אפשר לומר שהוא הרבה יותר נוח בהפקה שלו, בהובלה שלו, וגם במחיר שלו, בהשוואה לנפט ולפחם. למעשה, לפני מספר שנים התגלה מאגר גז מאוד גדול מול חופי אשקלון, אבל מרוב שאמרנו שהוא מתקלה והשתמשנו בו, אז הוא גם עומד להיגמר, קוראים לו טטיס. אבל בשנים האחרונות התגלו מאגרי גז טבעיים גם מול חופי חיפה וקיסריה, מה שאנחנו קוראים לזה קידוח תמר. ולכן מדינת ישראל רוצה ליצור מצב שבו היא לא תלויה ביבוש של נפט, לא ביבוש של פחם, אלא לייצר איזושהי תלות בעצמה, להוציא בעצם את התלות הכלכלית שהייתה לעד כה במדינות המזרח התיכון או במדינות אחרות שמהם היא נאלצה לייבא את הגז הטבעי. והנה, אולי בעשורים הבאים התמלוגים האלה יהיו טובים לכולנו, לבתי הספר שלנו, למערכת החינוך שלנו, למערכת הבריאות, לפנאי, לתרבות. בעצם מהגז הזה אפשר יהיה להפיק הרבה יותר תועלת כלכלית לצד הנזקים הסביבתיים שהם הרבה יותר פחותים מהפחם והנפט. אז הנה דוגמה למשל לאיך טורבינת גז נוצרת ואיך הגז הזה מובל בסופו של דבר לבתים שלנו. אגב, באשדוד, תחנת הכוח אשכול ורידינג בתל אביב כבר כמה שנים שפועלת תחנת הכוח דווקא בגז טבעי ולא בפחם. Gas-fired power plants have up to 50% lower carbon emissions compared to the coal-fired plants that dominate Europe's electricity supply today. In a combined cycle power plant, a gas turbine and a steam turbine work together to drive the generator that produces electricity. In the gas turbine, compressed air and gas are burned in a combustion chamber. The resulting exhaust gas spins the turbine blades, which again turn the rotor of the generator. The remaining heat from the combustion is fed into a boiler to generate steam for the steam turbine, which helps drive the generator. The electricity produced is fed onto the power grid and on its way to make everyday life convenient and comfortable. Gas-fired power plants bridge the gap between the oil and coal age and a future based on renewable energy. כמו שאמרנו, הגז והסביבה, גם בזמן השריפה של הגז יש לנו איזשהו זיהום, אבל פחות בהשוואה לנפט ולפחם. הגענו למשאב אנרגיה נוסף, שאומנם בעולם הוא משתמשים בו במדינות רבות. אנחנו מדברים על מה שנקרא אנרגיה גרעינית. אנרגיה גרעינית היא בעצם הישענות על אטום האורניום, שברגע שמבקעים אותו, בוקעים את אטום האורניום, מתפרקת אנרגיה עצומה. נכון, אנחנו שומעים את המושג העשרת אורניום במושגים של פצצות אטום וכל מיני כאלה, אבל יחד עם זאת, בעולם משתמשים באנרגיה הגרעינית הזאת, כי ממספר אטומים קטנים, ממספר קטן של אטומים, אפשר להגיע לאנרגיה עצומה. יחד עם זאת, האסונות שיכולים להיות פה הם מאוד מאוד גדולים, לגבות נפש, מחיר של נפש, מחיר של רכוש, פגיעה בסביבה מבחינה רדיואקטיבית. יש לנו שני אסונות מאוד גדולים, אחד לצערנו הרב לא הצלחנו למנוע, וזה היה אסון צ'רנוביל בברית המועצות לשעבר בשנת 1986. ולאסון השני הצלחנו
איכשהו למנוע. כשאני אומרת, הצלחנו, העולם, בעקבות צונמי שהיה ביפן, הפוקושימה שם, הכור הגרעיני לא התפוצץ. היה צריך כל הזמן לצנן אותו, לקרר אותו, כדי שבעצם תימנע ההתפוצצות הזאת. כי באמת, אם היה שם התפוצצות, האסון היה מאוד מאוד גדול. אנחנו נראה כרגע את הסרטון על פוקושימה, על הכור הגרעיני ביפן. March 11th of March 2011. A nuclear power station in Fukushima, Japan, explodes into a ball of smoke after a devastating earthquake. The fear of poisonous radiation leaking into the atmosphere becomes a very real possibility. The prospect of nuclear meltdown was back on the world's agenda. Nuclear power is not so different from fossil fuel, where the fuel is burnt to generate heat. This intense heat rapidly turns water in a tank into steam, which is pressurized to move a turbine and generate electricity. The steam is then cooled so it can be reheated by the fossil fuel, creating a cycle for continuous electricity. Nuclear power, on the other hand, is fueled by rods of radioactive material immersed in water, also generating heat and turning water to steam. Because the radiation produced can be harmful to humans, the power station is housed in a protective structure. Nuclear reactions occur when a neutron particle collides with uranium or plutonium. This reaction splits the atom in two, producing more neutrons, harmful radiation, and excess energy as heat. Each neutron produced can spark more reactions, so a multiplier effect can cause a chain reaction and increasing amounts of energy are released. This reaction is what occurs in the fuel rods of a nuclear power plant. These rods have enough energy to last for a couple of years before they need replacing, so do not quickly burn out like other fuels. The rate of the fuel is controlled using neutral control rods, which absorb some neutrons and lessen the effect of the chain reaction. When the earthquake struck Japan, the nuclear plant endured. However, the water cooling system lost power. With all backup systems offline, the water got hotter, heating to critical temperatures. Increasing heat in a confined space causes greater and greater pressure on the outer walls, which engineers tried to release as gas. This hydrogen gas filled the reactor building. Being highly flammable, it quickly erupted in a gigantic explosion, damaging the radiation defenses and the water tank. As the nuclear rods were still reacting and producing heat, they needed to be cooled quickly. Seawater was urgently pumped in, but the intense heat caused the fuel unit to melt, exposing the highly toxic source and emitting radioactive waves. Although the extent of the damage is presently unclear, poisonous radiation is being expelled large distances from the power station and may yet prove a very serious problem for Japan. אז כמו שראינו, כמו שראינו באמת בסרטון של פוקושימה, אז עדיין הנזק עוד לא יודעים ביפן, אבל לצערנו הרב, האסון של צ'רנוביל גבה קורבנות רבים. עד היום העיירה צ'רנוביל בברית המועצות לשעבר לא מאוישת בכמה קילומטרים גם מעבר. זאת אומרת שהקרינה הרדיואקטיבית יותר מ-30 שנה עדיין חיה, נושמת ובועטת, ולמעשה האסון הזה באמת באמת קשה. כך שמצד אחד, האנרגיה שמתקבלת מהאטום האורניום והפלוטוניום שנפלט, היא עצומה, והיא יכולה לחסוך למדינה הרבה מאוד אנרגיה וכוח. אבל ברגע שיש איזשהו אסון כזה של דליפה או התפוצצות, אז אנחנו מדברים על נזק הרבה יותר גדול. המשאב הנוסף והאחרון בנושא, בסדרה של משאבי טבע מתכלים, מדברים על פצלי שמן. וואו. לא תאמינו, אבל דווקא פצלי שמן יש לנו הרבה. באזור חבל עדולם, במבואות ירושלים, יש לנו לא מעט פצלי שמן. אבל גם פה, דרך אגב, עוד ממש שנייה לפני שהרסו את הסביבה, כדי לקטוש את הסלעים ולהוציא בעצם ולסחוט את פצלי השמן מתוך הסלע עצמו, היו עצומות מאוד מאוד גדולות, ובאמת, תושבים ניצחו והצליחו למנוע את הפקת פצלי השמן, הדלקים, מתוך הסלעים עצמם. וכך הטבע חזר לעצמו, הסלעים נשארו במקומם, ולמעשה לא נגרם נזק סביבתי, כי בדיוק מצאו את הגז, ועל הגז, כמובן,
כבר דיברנו. כמו שאנחנו רואים, הפצלי שמן נמצאים בתוך הסלעים, כדי להפיק אותם אנחנו צריכים ממש ממש לרסק, זאת אומרת להביא דחפורים וטרקטורים ולפנות את הפסולת, בעצם לפגוע בסביבה, בבתי הגידול של בעלי החיים, ולמעשה הנזק הוא הרבה יותר גדול. אבל מאוד מאוד משמח, וגם לי כיף לומר לכם, שלפעמים מחאות מצליחות. מה התחזיות בעתיד? האם יש לנו תרחיש אופטימי או פסימי? מצד אחד, אנחנו מדברים על זה שהעתודות הולכות וקטנות, כי השתמשנו בהן. מצד שני, הממדים של זיהום האוויר הולך ומתגבר. וגם הנושא של התחממות גלובלית, זה בטח מושג שאתם מכירים או שמעתם עליו. יש לנו שני תרחישים. האחד, אופטימי. אני דווקא אתחיל עם האופטימי. שבעצם השימוש ילך ויקטן במקורות מתכלים, ואנחנו נמצא את המקורות המתחדשים, אנרגיית רוח, שמש, מים, שאנחנו נדבר עליו בהמשך. אבל יש לנו גם תרחיש פסימי, שהעולם יגיד לא נורא. כל עוד יש לנו את משאבי הטבע האלה, אנחנו נשתמש, נייצר, ולא משנה לנו מה יקרה בסביבה, לא משנה מה יקרה עם התושבים, והכל יהיה בסדר. הנה, הגענו לחלק הראשון, לסיום. והייתי רוצה מכם איזושהי מטלה קטנטונית. באמת רגע למחשבה. תארו שני יתרונות ושני חסרונות לכל אחד ממקורות האנרגיה המתכלים. זכרו, אפשר להתייחס לכל אחד ממקורות האנרגיה שראינו. הדבר השני שאני רוצה זה לבחור שני מקורות אנרגיה מתכלים, לעיין במפת הכלכלה של ישראל, בכל זאת אנחנו גרים בארץ, ואני רוצה שתדעו מה יש לנו, כמה יש לנו ואיך אפשר לנצל את זה. אבל הדבר האחרון שאני רוצה מכם, באמת, אם כל אחד וכל אחת מכם היו עכשיו שר האנרגיה והתשתיות, איך אתם הייתם קובעים את המדיניות הכלכלית של ישראל? איך אתם הייתם מנצלים את עתודות האנרגיה בישראל? האם הייתם ממשיכים לייבא? האם הייתם ממשיכים לחפש ולקדוח? או האם הייתם נהנים מהשמש שיש לנו בארץ? ועליה נדבר בהמשך. ביי!
היי, זוכרים אותי? קודם עסקנו בחלק הראשון במקורות האנרגיה המתכלים, כאלה שיש אותם לא מעט ולא מעט מקומות בעולם, כולל בארץ, אבל למעשה הם מתישהו הולכים ונגמרים. החלק הזה של השיעור אנחנו נקדיש אותו דווקא ללא תאמינו, משאבי אנרגיה שהם מתחדשים, יש אותם בשפע, אמנם לא בכל המדינות בעולם, אבל דווקא אצלנו בארץ אפשר למצוא והרבה. ואיתם אנחנו נוכל להפיק את אותה אנרגיה, אמנם בטכנולוגיות קצת שונות, כדי להספיק לספק את החשמל שכולנו צורכים ביום יום. אז בואו נתחיל. אז מה נלמד היום? מה מקורות האנרגיה המתחדשים, כמו שאמרתי לכם, בניגוד לאנרגיה מתכלה, לחומר מקור אנרגיה מתכלה? ההשלכות הסביבתיות, גם כאן, זה שיש לנו משאב מתחדש, עדיין לא אומר שהוא לא פוגע בסביבה. אנחנו נבדוק מהאספקט הזה מה הוא עושה. מה היתרונות? מה הם החסרונות של כל אחד ממשאבי האנרגיה המתחדשים? וכמובן, בסוף בסוף, עוד חומר למחשבה. מטלה פצפונית. בואו נתחיל. אז מה זה בעצם מקור אנרגיה מתחדש? אם בשיעור הקודם למדנו בעצם שמקור אנרגיה מתכלה הוא מקור אנרגיה כמו נפט, פחם, גז, אורניום, נמצאים באדמה בהתהוות של מיליוני אל מיליוני שנים, בסופו של דבר האדם גילה את היכולת לנצל אותו ולמעשה השתמש בו, וככל שהשימוש הלך וגבר בשנים האחרונות, כך בעצם המשאב הזה נגמר. אולם, מנגד יש לנו בעצם את המשאב המתחדש, יש לנו את הרוח, יש לנו את השמש, שאנחנו קוראים לה אנרגיה סולארית, ויש לנו את המים, שאנחנו קוראים לזה אנרגיה הידרו-אלקטרית. הידרו זה מים. אלקטרית, הפקת חשמל באמצעות מים. נתחיל באנרגיה הראשונה, השמש, השמש הנצחית של ישראל, מדינה שנהנית מהרבה מאוד ימי שמש ומעט מאוד ימי גשם, יכולה לנצל את האנרגיה הסולארית שלה להפקת חשמל. הדוד שאתם רוצים להתקלח בבית שלכם, אתם יודעים שהוא בעצם הראשון להפיק בעצם את החשמל מהאנרגיה המתחדשת? על הגגות שלנו יש לוחות סולאריים, לוחות פוטו-וולטאיים, לוחות סולאריים שקולטים בעצם דרך מראות את קרינת השמש, ותוך כדי בעצם הקרינה הזאת מומרת לחשמל ואחר כך מחממת את המים או עושה בעצם פעולות שאנחנו נדרשים לעשות בחיי היום יום שלנו. כלומר, לא רק דוד שמש אפשר להפעיל באנרגיה סולארית, אלא פשוט להשתמש במאגר חשמל לכל דבר. אבל כמובן, יש לזה גם תנאים. אז יש לנו את הנושא של ניצול המיקום ברוחב הגיאוגרפי. ישראל באמת התברכה בלהיות שני שליש מהשטח שלה מדבר. אז לפעמים אנחנו מתבחינים שיש לנו שני שליש מדבר, אבל בהקשר הזה אנחנו נגלה שדווקא העובדה שישראל היא מדינה שיש בה לא מעט ימי שמש, יכולה לסייע לנו דווקא בהיבט הזה של לנצל מקור אנרגיה מתחדש. כמובן זה תלוי בכמות האבק באטמוספירה, כי ככל שיש כמות אבק וחלקיקים שנתפסים על הלוחות הסולאריים, אז בעצם הקרינה לא מספיק חדה, היא לא מספיק יעילה, וכמות החשמל שאפשר להפיק הולכת ופוחתת. וכמובן, כשיש עננים, כשהולכים לים ורואים את העננים, ואם רוצים להשתזף, אז מבקשים שהעננים טיפה ינועו. אז כך בעצם גם האנרגיה הסולארית. ככל שיש לנו אזורים שהם מעוננים, כך קשה יותר לאנרגיה בעצם להיאגר בצורה טובה יותר. אני דווקא בחרתי כפטריוטית להראות שדווקא הנושא של חוות סולריות הפכו להיות באמת שם דבר בעולם. וגם בעיקר בארץ. אז בשנים האחרונות הבינו שאת הבשורה הזו של להפיק חשמל משמש, נכון, החוות הסולריות, תכף נראה שהן תופסות שטחים, והן באזורים של שמורות טבע. יחד עם זאת, ההפקה והתועלת הכלכלית והסביבתית היא הרבה יותר גדולה מאשר להסתמך על נפט או על פחם או על מה שראינו בשיעור הראשון. יש כאן הסבר. על תחנת כוח שבעצם מפיקה חשמל באמצעות החווה הסולארית. אחת התחנות הגדולות שהוקמה לאחרונה נמצאת באזור השלים, מה שאנחנו קוראים לזה מופ, מחקר ופיתוח בנגב. ובעצם בחווה שם מצליחים לייצר כמות חשמל מאוד מאוד מכובדת. בנוסף יש באזור קטורה, בערבה,
ובכל מיני מקומות. אפילו לפעמים, אם אתם גרים בעיר או ביישוב כפרי, אפשר לראות גם על הגגות לוחות סולאריים, לאו דווקא רק של לדודי שמש, אלא גם לייצור חשמל. בואו נראה איך בעצם פועלת האנרגיה הזאת, ואיך אנחנו מפיקים ממנה תועלת. Sunlight is made up of tiny packets of energy called photons. Every minute, enough of this energy reaches the Earth to meet the world's energy demand for a whole year. Photovoltaic panels consist of many solar cells. These are made of materials like silicon, one of the most common elements on Earth. The individual cell is designed with a positive and a negative layer to create an electric field, just like in a battery. As photons are absorbed in the cell, their energy causes electrons to become free. The electrons move toward the bottom of the cell and exit through the connecting wire. This flow of electrons is what we call electricity. By combining solar cells and photovoltaic panels, we can produce just the right amount of electricity to perform a specific job, no matter how large or small. אוקיי, אז אחרי שראינו באמת איך מפיקים את האנרגיה, את החשמל, מתאים פוטו-וולטאים, מחוות סולריות, אנחנו רואים באמת במשך השנים שמוקמות עוד חוות ועוד חוות, והפכנו בעצם כישראלים לשם דבר בעולם, אם זה בספרד, אם זה באיטליה, אם זה בארצות הברית, בעצם המוח הישראלי יודע לשווק את הפטנט הזה כמו שצריך כדי לייעל את הפקת האנרגיה הזאת ופחות לפגוע בסביבה. האנרגיה הנוספת שאני רוצה לדבר עליה, מתחדשת כמובן, היא בעצם אנרגיית המים. אנרגיה הידרואלקטרית, לא תאמינו, אבל לפני שקמה מדינת ישראל, היה לנו מאגר מים גדול, גם בירמוך, גם בירדן, שבעצם מדינת ישראל עוד לא הייתה קיימת, אלא הייתה חלק ממה שאנחנו קוראים לו המזרח התיכון. ויחד עם המים מאזור סוריה וישראל, בעצם הצליחו להגיע לכמות מים כזו גדולה, שהצליחה להניע את הטורבינות. מי שקרוי פנחס רוטנברג, אבי החשמל בישראל, הגיע בעצם מברית המועצות, ויצר תחנת כוח הידרואלקטרית, הרבה לפני שחשבנו על הסביבה, הרבה לפני שניצלנו את הנפט, ובעצם אבי בשורה. אבל לצערנו הרב, ברגע שמדינת ישראל קמה, וכמות המים שזרמה באזור, בעצם לא הצדיקה, לא הצליחה להניע את הטורבינות שייצרו בעצם את המים. אבל הרבה מאוד מקומות בעולם משתמשים באנרגיה הזאת. למשל בארצות הברית, על נהר הקולורדו, והקמה של סחרים, ואנחנו יודעים גם על סכר אסואן במצרים, ועוד הרבה מאוד מקומות בעולם שלמעשה מנצלים את אנרגיית המים, מפלי הריין באזור שוויץ וגרמניה. למעשה למים יש עוצמה מאוד מאוד גדולה, והמים הללו מתחדשים מי נהרות שבעצם זורמים, מנצלים את העוצמה של המפל עצמו, עוצמת הזרימה, הספיקה של הנהר, הגובה והאנרגיה שבעצם המים צוברים, מניעים בעצם את הטורבינות, וכך למעשה מפיקים את החשמל, חשמל נקי, ידידותי, ובעצם, כמו שאמרתי, מתחדש. בואו נבחן בעצם, יש לנו מספר יתרונות, אבל גם לא מעט חסרונות למתחדשים. זאת אומרת שעם כל הכבוד לזה שזה משאב מתחדש, יש לו בכל זאת מספר חסרונות. אבל נתחיל לדפוע עם היתרונות. אז אם ניקח למשל את האנרגיה הסולארית, אנרגיית השמש, אנחנו נראה בעצם שהיא לא מתקלה, כי בעצם כל הזמן יש לנו אותה, והסביבה נהנית בעצם מכמות האנרגיה טובה יותר. אם אנחנו מדברים על החסרונות, כמו שאמרנו, זה תלוי בעננות, זה תלוי באזור, אי אפשר להקים את זה על אזור הררי, צריך גם אזור מישורי, ועוד יתרונות, חסרונות שאנחנו רואים כאן. העלות ההפקה כמובן מאוד גדולה, ולכן זה דורש הרבה מאוד משאבים כלכליים, און, כסף, כדי שמדינה תוכל להשקיע. אז בעצם בטבלה הזאת אנחנו יכולים לראות יתרונות וחסרונות של כל אחד ממשאבי האנרגיה המתחדשים. אז קודם כל, עובדה קיימת שכל אחד מהמשאבים האלה הוא מתחדש, כמו השמש, כמו הרוח, כמו המים. תכף נדבר גם על הסוגיה של האנרגיה הגרעינית שאפשר גם להתייחס אליה כמתקלה, אבל גם כמתחדשת.
מבחינת היתרונות של אנרגיית האנרגיה הסולארית, כמו שאמרנו, היא מתחדשת. העלויות אמנם של ההקמה לא יקרות בטווח הרחוק, בטווח הקצר קצת יותר יקר. כמובן, פחות מזהמת. יחד עם זאת, אנחנו צריכים בשביל להקים חווה סולארית כזו, צריך לתפוס שטחים גדולים, שטחים ירוקים, שטחים פתוחים, שבעצם לוקחים חלק מהנופים ומהאזורים שאנשים זקוקים להם. הרוח, לעומת זאת, לא מזהמת, אבל יחד עם זאת, תלויה בגובה, במשאבי הרוח. למשל, ברמת הגולן, כמו שראינו בשקף הקודם, בעצם האזור שאנחנו יכולים להפיק רוח הוא רק באזור רמת הגולן, גם שהוא אזור גבוה, גם שמהירות הרוח גדולה יותר ולמעשה יכולה להניע את השבשבות עצמן. מצד שני, החיסרון של משבשבות הרוח זה בעצם פגיעה בציפורים. בשנים הבאות, אם נצליח לראות או שלא, תלוי במחאות שהציבור גם כאן מקים, כמו שאמרתי לכם, לפעמים הציבור מנצח ולפעמים הוא מפסיד. בהקשר של משבשבות רוח, אפשר לראות שמוקמות מול חופי אשקלון. יכול להיות שזה יהיה עליים מלאכותיים, אבל התוכנית עדיין בגדר נבנית ועדיין לא יצא לפועל. כך שהפגיעה בציפורים ובעופות היא זו שבעצם מנחה את הגופים הירוקים האם כן להסכים או לא להסכים לשבשבות הללו. באנרגיה של המים, ההידרואלקטרית, כמו שראינו, יש לנו משאב מתחדש, נהרות, כוח ספיקה מאוד גדול. אצלנו בארץ ראינו שלא ממש זכינו לזה, כי הירדן שלנו הוא בקושי נחל ולא ממש נהר כמו הריין או קולורדו או מיסיסיפי או הנילוס. ולמעשה, גם המים בחלק מהזמן, הסחיפה שם יוצרת מצב שבעצם לא, יש לנו איזושהי פגיעה בדגה או באזורים מסוימים שאנחנו רואים שה... סכסוכים בין מדינות יכולים כמובן להחריף. אם למדינה, מספר מדינות, יש בעצם נהר, כמו נהר הפרת, כמו נהר החידקל, כמו הנילוס, שעובר בין מספר מדינות, אם מדינה אחת רוצה להקים סכר כדי לייצר חשמל, שזה בעצם משהו טוב, היא בעצם צריכה להיות בהסכמה עם שאר המדינות ששכנות לה, או עם שאר המדינות שחולקות איתה את המשאב הזה שנקרא נהר, ולכן יש לנו קצת בעיה עם זה, וזה אחד החסרונות. אבל אם כולם יחיו בשלום, אז תאמנו לי שהכל יהיה אפשרי. אתם לא תאמינו. מה שכחתי? עכשיו אני אחזור לזה, ואני אראה לכם שיש לנו עוד אנרגיה מתחדשת, הרוח. אז אמנם ענינו את היתרונות והחסרונות של הרוח, אבל רוח היא בעצם אנרגיה מתחדשת. כשאנחנו מדברים על הרוח, אתם זוכרים את תחנת הכוח, את תחנת הרוח, של מונטיפיורי בשכונת משכנות שעננים, בשכונת ימין משה בירושלים. אז כבר השתמשו בתחנות הרוח האלה לטחון את הקמח, ממש הרוח השבשבת הייתה מסתובבת והקמח היה נטחן, וכך בעצם האנשים יכלו ליהנות מקמח וליהנות מהאנרגיה הזאת. במשך השנים הבינו שהרוח בעצם יכולה להיות גם מקור לחשמל. בישראל, לשמחתנו הרבה, הצליחו בעצם להפיק את החשמל ברמת הגולן, שם על הגובה, עם מהירות הרוח והניצול המקסימלי של המשאב הזה, בעצם גם ברמת הגולן, בחלק מרמת הגולן, אפשר ליהנות מאנרגיה ירוקה, אנרגיה ידידותית לסביבה, ואתם מוזמנים תמיד לבקר עם ההורים שם. אז בואו נעשה איזשהו סיכום קצר של שני החלקים. מה התחדש לנו? ראינו שבעצם מקור אנרגיה זה מקור לחשמל. אנחנו לא יכולים לקום בבוקר וללכת לישון בלי שהפעלנו מתק כזה או מטען כזה או משהו שקשור בעצם בהפעלה של חשמל. ראינו שיש לנו מקורות אנרגיה מתכלים, כאלה שהם נוצרו בדרך טבעית, אבל אם נשתמש בהם הם ייגמרו בזמן כזה או אחר, תלוי בניצול, תלוי בשימוש. ולמעשה ראינו שיש לנו גם מקורות אנרגיה מתחדשים. בכל אחד מהם ראינו שיש גם יתרונות, גם חסרונות, ואתם, כשתהיו גדולים וגם עכשיו, תחשבו טוב טוב לפני שאתם מפעילים מתג, לפני שאתם שוכחים את המזגן דולק, או לפני שאתם שוכחים לכבות את האור בחדר כשיוצאים מהבית,
תחשבו על האנרגיה הזו, תחשבו איך כדאי לייצר אותה, תחשבו איך אפשר לחסוך, ליהנות מסביבה ירוקה, ליהנות מדברים טובים יותר, לעתיד טוב יותר, למה שאנחנו קוראים פיתוח בר קיימא. מצד אחד נפתח, מצד שני נדאג לדורות הבאים, נדאג לקיים את הסביבה בשיטה של ווין ווין. ברגע שאנחנו נדע לנצל את הטבע, את מה שהוא נתן לנו באהבה, את מה שהוא מחזיר לנו באהבה, בואו נחזיר לו גם. תודה רבה על ההקשבה.